הרבה שואלים אותי איך זה שלא מצליחים להקים ממשלה. כבר פעם ראשונה, פעם שנייה, מסתבר כנראה פעם שלישית. תשובה לשאלה הזו היא די פשוטה. כי מתעקשים להציע לעם ישראל רק את שאלת הצורה ולא שאלת התוכן. כלומר, הם מדברים על ביטחון, על כלכלה וכן על זה הדרך. אבל מהי זהותה של מדינת ישראל, מהי מהותה ומהי יהודה, הם לא מעיזים לדבר על כך. כל המפלגות כולן מדברות רק על הצורה, על התוכן, על המגמה, על הזהות, על המהות, על הייעוד, אף אחד מהם לדבר על כך. ומה תאמרו, מה קרה דווקא עכשיו שהבעיה הזו היא מעיקה כל כך עד אי אפשרות להקים ממשלה? הרי 70 שנה לא דיברו על כך. התשובה היא פשוטה מאוד. במשך 70 שנות קיומה של מדינת ישראל היינו עסוקים בעיקר בהישרדות. היינו צריכים לבנות את הארץ, לחזק את הכלכלה, לחזק את הביטחון. ברוך השם, כדי כל המאמצים האדירים שהשקענו, ובעזרת השם, הצלחנו לייצב את המצב, ולא רק לייצב, המצב הוא במגמה של עלייה בכל התחומים הללו. כך שלעם ישראל היום יש פניות מנטלית לעסוק בעיקר, בשאלת התרבות, מה שקראו אז, אמרו, אין לנו זמן לדבר על תרבות, עכשיו הגיע הזו. וכל עוד שלא נעסוק בבירור הסוגיה הזו, עם ישראל יפסוק פעם אחר פעם דייקו. יש חושבים שזה בלבול, לא מצליחים, וכולי, לא בלבול בכלל, אינטליגנציה של ההמונים, או במינוחים יותר פנימיים, רוח השם אשר על האומה בכללה, קובעת ש... לא רוצים לא את זה ולא את זה, שכן אין הבדל מהותי בין שניהם, שניהם עסוקים רק בצורה ולא בתוכן. ולכן אנחנו חושבים שהגיע הזמן לשים את הדגש בעיקר על הדבר הזה, ועל כך קמה תנועת עוז לישראל, להציע לעם ישראל את שאלת המהות, שאלת הייעוד, שאלת הזהות והייעוד של מדינת ישראל. ומתוך כך, אחד הנושאים החשובים ביותר שיש לעסוק בהם, שנשכח, שזאת הייתה מחשבתו של הרצל, זיכרונו לברכה, קיבוץ גלויות. ואני מדייק שאני אומר קיבוץ גלויות ולא עלייה. עלייה זה עניין פרטי של כל אחד לחשוב כן לעלות, לא לעלות. לא זאת הסוגיה. הסוגיה היא קיבוץ גלויות. כלומר, להחזיר הביתה את כל עם ישראל כולו. זה צריך להיות מאמץ לאומי, שכל המשאבים מגויסים צורך המטרה הנשגבה הזו, שהרצל חזה ושהיא מהווה חלק אינטגרלי של מגילת העצמאות, וכמובן שזה חזון נביאי ישראל. הגיע הזמן לעסוק בסוגיה החשובה הזו, ובעזרת השם שאנחנו נהיה שחקן עיקרי בכנסת לקדם את הסוגיה החשובה הזו.